רבותיי, זה דברים שאין עליהם עוררין. חז"ל התבטאו בלשון, אין אפוטרופוס לעריות. פירושו של דבר, אין אדם שיכול להגיד שמה אני חזק. גם לא רבי מאיר בעל נס וגם לא רבי עקיבא. אתה לא הגזמת, זה לא אני. אם אני הייתי אומר זה נורא והיום. אבל זה גמרא מפורשת. הגמרא מספרת על רבי מאיר בעל הנס. למה זה רבי מאיר בעל הנס? אפשר לתאר מזה, תנא רבי מאיר בעל הנס? תראי שרבי מאיר בעל הנס קבור בעמידה, היחידי שקבור בעמידה. לא קבור בשכיבה, הוא עומד. כולם שוכבים, הוא עומד. למה? הוא אמר, אני לא רוצה שכשיבוא המשיח, שיהיה לי זמן שעד שאני אקום לפגוש אותו. אני רוצה להיות עומד, אשר זנק להגיע אליו. היחידי שקבור בעמידה זה רבי מאיר בעל הנס. אין אדם אחר שקבור בעמידה. רבי מאיר בעל הנס, מי יכול לתאר מה הכוח של האיש הזה? חברו של רבי שמעון בר יוחאי, מתלמידי רבי עקיבא, אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר, רבי מאיר בעל הנס, מה מספר את זה? שרבי מאיר בעל הנס היה צוחק על עוברי עבירה. תמיד בגמרא שמופיע המילה עבירה סתם, זה עריות, זה נשים. כי זה העבירה שמסובבת כל העולם על האצבע שלה. רבותיי, אם הקדוש ברוך הוא לוקח את כל הנשים, שם אותם בזימבבו, משאיר את הגברים לבד, כולם נהיים אדמו"רים. כולם נהיים אדמו"רים. לא יהיה לאנשים מה לעשות. מחשב בלי אישה, סגור אותו. אינטרנט בלי נשים, סגור אותו. ים בלי נשים, סגור אותו. בריכה בלי נשים, סגור אותה. קולנוע בלי נשים, סגור אותו. כל העולם החילוני סובב על מטבע אחד. אישה, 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 אישה. קח להם את הדבר הזה, הם מתים. חוץ מאלה מהמצעד הגאווה, הם ייקחו גברים. זה בסדר. אני לא מדבר על מדרובים, מדבר על אנשים נורמליים. הם יהיה לנו איתן בעיה. הם עדיין יבואו לים לחפש את הגברים. אלה, ירחם השם, צריכים אשפוז. אני מדבר על אנשים נורמליים. אישה ונקבה תסובב גבר. נקבה תסובב אותך לאצבע שלה. אם אתה לא תהיה פיקח, לשמור על השתי החורים האלה, שקוראים להם עיניים, ולא תטורו, אתה מת. תדע לך. אני לא מדבר על מת, גיהנום. אתה מת בעולם הזה, כי אף פעם לא תהנה מהחיים שלך. כל הזמן תגיד, וואי איזה יפה, וואי איזה... בחיים, גם אם יהיה לך 1,000 נשים כמו שלמה, אתה עדיין תהיה רעב.